אז הנה, תראו איך עבודה תודעתית מייצרת לנו מציאות אחרת בחיים שלנו. טוב, עוד סיפור אחד מרגש להיום, ומספיק. הייתה לי מתאמנת מהממת, ממש, היא חלמה את הזוגיות. וכל פעם זה לא היה מסתדר לה. כל פעם היא הייתה יוצאת עם בחורים לא רציניים, זה היה מתחיל ונגמר נורא מהר, לא היה מחזיק מעמד, כשהיא הייתה מתחילה מערכות יחסים אוטומטית, היא הייתה כאילו מתאמצת אובר, והרבה פעמים מבריחה אותה מהאובר הזה עטיפה, כי היא פחדה שידחו אותה. אז העברתי אותה תהליך מאוד מאוד משמעותי, בעיקר עבדתי איתה על הדימוי העצמי שלה. איך היא חווה את עצמה כרווקה, היא הרגישה שהיא איפשהו אפילו פגומה, כי זה יכול להיות שאני לא מצליחה לייצר זוגיות. אז קודם כל עבדנו על הדימוי העצמי שלה, שבעצם זה שיש לה או אין לה זוגיות זה לא אומר שום דבר עליה. עשינו הפרדה, כי היא שווה כמו שהיא. עכשיו מהמקום הבטוח והגבוה הזה, היא כבר התחילה לצאת רגע לדייטים. במקום של יאללה, אני הולכת ליהנות, ואם זה כיף לי, מעולה, ואם זה לא כיף לי ולא מתאים, יאללה, אני משחררת ואני אומרת תודה. מפה לשם עשינו כמובן עבודה תודעתית, פתאום ראינו שהיא נמשכת רק לבחורים שאין איתם פוטנציאל, הם הכי סקסיים, הכי מעניינים, הכי מושכים. פתאום גבר שבאמת איתו אפשר להקים משפחה, יש איזה פחד, יש איזשהם התנגדויות, כמובן ששחררנו את הדברים האלה, והנה היא מתחתנת.